אני רוצה לחזור אלייך, חנת, באמת לאותה מילה שנעדרה בעצם מהפתניהו. איפה הוא בכל הדבר הזה? בעצם כל אותם דמויות שניהלו זאת בשנים האחרונים בתהליכי השלום, או כל מיני, החל מקמפ דיוויד ואנפוליס, וגם ציפי לבני בתקופת בנימין נתניהו. כמה לדעתך מהביקורת הזו שאנחנו שומעים כלפי ההסכמים, דברים שאת ציין, דברים שגם אמר עכשיו אלי, נובע גם בעצם מהסיקור אולי העכשווי של מורשת אוסלו, אחורה, לא לדבר על הסיקור שמה שהיה אז, אלא של מה שכיום מציגים את הסכמי אוסלו, וכמה זה נוגע אולי לכך שחלק מהתזות המרכזיות של מה שאנחנו מכנים השמאל הישראלי, ואני לא רוצה לקשר את זה בהכרח לעיתונות הישראלית או לתקשורת הישראלית, תחזקו לאורך השנים. אנחנו שמענו כל מיני דברים על תזות שנוגעות לאיומי חרם ובידוד של ישראל באירופה, או חשש שנוגע גם לפלסטינים, שכוון הכיבוש והשיתוק במגעים, ימנע להפך בעצם כל התקדמות עם גורמים אזוריים, כמו מדינות הערביות והאמירויות, כדוגמת בחריין, אמן, סודן, האמירויות וכדומה. בכוונה לא אמרתי ביבי, ולא אמרתי רבין, ולא אמרתי פרס, ולא אמרתי כלום, כי אני מנסה לבדל את העבודה העיתונאית מהפרסונה שמובילה את המדיניות, אוקיי? שנית, אני נורא נורא לא אוהבת ליפול לתוך הפרדיגמה הזאת של ה-whataboutism. מה עשיתם? למה באוסלו אמרתם ככה, ועכשיו אתם אומרים ככה? לא מעניין. אני מנסה כאילו לדבר על התכנים ועל על האופן שבו אני רואה את התפקיד של עיתונות ועיתונאי ועיתונאית ומול הפרקטיקה בעצם. והפרקטיקה היום, כמו שאלי אמר נכון, כאילו הטכנולוגיה הייתה אמורה לשחק לידינו, כי הטכנולוגיה מאפשרת לשמוע מה קורה בעזה בלי צורך לרדת לעזה. עכשיו, זה קצת אמירה טיפה מטעתעת. כי קודם כל צריך להיות רצון בכלל לשמוע מה קורה בעזה, זה אחד, וגם זה היה לציין, וזה נכון. שתיים, הוא אמר ונכון, ואולי לא שמתם לב, לשמוע את האנשים. זה לא לשמוע על האנשים, זה לא לראות את הכתבים הצבאיים המצ'ואיסטים עומדים על הגבעה מול סדרות ואומרים כאן ככה וככה עזה, כי איש מהם לא היה בעזה. או על גבול עזה, או איזה מין דבר כזה שאומרים, כי הטכנולוגיה היום מאפשרת את השידורים החיים האלה בצורה מאוד זולה. זה לא מעניין, אלא הרצון לשמוע את האנשים, זאת אומרת, אנשים בתוך עזה, שידברו את מה שקורה בעזה, ולשמוע אותם. עכשיו, ושוב, זה לא קשור לנתניהו, זה קשור לסנטימנט של אנשי התקשורת, והעיתונאים, והסקרנות שלהם, ואני אגיד יותר מזה, אולי זה ואולי זה אילוצים כלכליים שבגללם הם לא עושים את הדבר הזה. אבל כשיש מהדורות של שעה וארבעים, אני מתקשה לראות איך בתוך מהדורה של שעה וארבעים, שאני מברכת כמו מסטיק, עם 20 כתבים באולפן שיושבים, משתזפים בזרקורים האלה של האולפנים יום אחרי יום, שעה אחרי שעה, אי אפשר למצוא 3, 5, 10 דקות בשביל לשמוע מה קורה בצד השני, מנקודת מבט בלתי אמצעית, לא כמה חיסונים הם קיבלו, והאם משפחת גולדין בעד או נגד שהם יקבלו את 800 חיסונים שרוצים לתת להם, אלא באמת מה קורה שם. אז נדרש תמהיל של כל הדברים האלה, ובעניין הזה העיתונות חוטאת חטא היום ונורא לתפקיד שלה, והיא גם משרתת את התפיסה שמה שקורה בעזה זה לא ענייננו. אנחנו לא, מה שקורה בעזה זה לא ענייננו, בגדה הערבית זה לא ענייננו, בגלל שיש להם את הרשות הפלסטינית שיבחרו עבור הרשות הפלסטינית, יש להם את המנגנונים שלהם ואת המנהגה שלהם ואת כל הדבר הזה, זה לא קשור אלינו. מבחינת אולי הישראלי הממוצע, אם יש כזה דבר ישראלי ממוצע, הכיבוש נגמר.
אין כבר יותר כיבוש, לא קיים יותר. אז, ופה התקשורת חוטאת, ופה התקשורת בעצם לאורך השנים, וזה לא אשמתו של נתניהו בהכרח, אימצה את כל מכבסת המילים, כל מכבסת המילים שנהגתה הן בצבא והן במסדרונות של, של הימין הפוליטי. לא להגיד יותר מתנחלים, רק להגיד מתיישבים, לא להגיד הגדה המערבית. מי אומר הגדה המערבית היום? אתה אומר היום הגדה המערבית, סוכלים אותך בכיכר העיר. להגיד יהודה ושומרון, כל הדברים הקטנים האלה, להסתכל פלסטינים, כולם להתייחס אליהם בתור חמאסניקים, מחבלים, כל מיני מילים כאלה שנועדו להפשיט מהם את, את הממד האנושי. כל הדבר הזה, התקשורת בחמדה רבה, אימצה את זה במשך השנים, ואני, בגלל שאני זקנה מספיק, אני ראיתי את התהליך הזה קורה. פשוט ראיתי את זה קורה מול העיניים. אני זוכרת איזו הרצאה שנתתי לפני לא, מיליון שנה, בדיוק על העניין הזה, על, על השימוש במילים, על הטרמינולוגיה שאנחנו בוחרים. טרמינולוגיה נושאת מטענים פוליטיים, נושאת מטענים חברתיים, תרבותיים, תודעתיים. זה משהו שהוא לא קשור, זה נכון שנתניהו הוא חלק מהדבר הזה, אבל זה נורא קל להגיד, לשים אותו בתור האיש הרע, למסגר אותו בתור האיש הרע, ואני, אי אפשר לחשוד בי שאני אי פעם הצבעתי לנתניהו, או שאני עומדת להצביע לנתניהו, לא קשור. אי אפשר לתלות בו את כל הדבר הזה, התחיל בבגין, וזה היה לפני בגין, וגם מפלגת העבודה לדורותיה גם הייתה שותפה לה, למכבסת המילים, וכל הדבר הזה, והתקשורת בחדווה אימצה את זה, והרחיקה את עצמה. מהמושגים האלה, והמושגים האלה יוצרים מציאות פוליטית וחברתית והכל. צריך רק לציין שגם קודם הם היו נושאות מטען פוליטי, וגם קודם יצרו מציאות, רק שהייתה מציאות שהתאימה לקבוצה מסוימת באוכלוסייה, וכיום היא מתאימה יותר לקבוצה אחרת באוכלוסייה. לגמרי, זה נכון, שכל מינוח כזה הוא נושא איזה מטען, ואם להגיד כיבוש או לא להגיד כיבוש זה מטען, וזה משרת כאילו איזשהו איזה, אבל בסוף יש איזשהם עובדות היסטוריות ועובדות דיפלומטיות לצורך העניין, ועובדות שנשענות על המשפט הבינלאומי ההומניטרי או המשפט הבינלאומי בכלל, זאת אומרת, ואי אפשר לבדל את עצמנו ולהתכחש לכל המערך הזה של העובדות ולהגיד אוקיי, בגלל ש... השמאל אומר הגדה המערבית, אז ואנחנו אומרים יהודה ושומרון, אז אין ביטוי שהוא נקרא, כאילו. בהחלט. אלי, אני רוצה לנצל ככה לשאלה האחרונה, לפני שאנחנו נפתח את זה לחברים לשאול, לנצל את העובדה שאתה גם בקי ומסתכל הרבה מאוד בתקשורת הערבית, גם הפלסטינית וגם הפן ערבית באזור, ותחלוק איתנו קצת מה שם אומרים, למשל על הסכמי אברהם, כי יצא זה סיכור שם, הוא כלפי המגעים הללו. בגדול לפי דעתי היה סיקור מאולץ, גם אפילו באמירות, בתקשורת נגיד של בחריין, ובתקשורת של מרוקו ושל סודן, היה איפוק בלתי נתפס, אתה מבין שהם נסו לסקר את הדברים האלה, בבחריין כמעט ורצו להגיד, זה לא בדיוק הסכם, זה לא בדיוק גדול כמו שזה נתפס, הסודנים ממש דיווחו על זה, כאילו עיתון בדנמרק מדווח על ההסכם בין ישראל לסודן, שר כזה מגיע, שר אחר הולך, רמה הכי, הכי קורקטית. גם כן במרוקו היה, להפתעתי, כי חשבתי שבמרוקו יש התלהבות, ועדיין זו מלוכה וכולם מתיישרים לפי המלך, אבל בואו רק נזכיר שמי ששולט במרוקו, זה חמאס סניף מרוקו, שזה מדהים, זה סיפור בפני עצמו. המפלגה השלטת במרוקו, שהיא אמורה להוציא לפועל את ההסכמים, כאילו המלך נתן את האור הירוק, יש הסכמים, עכשיו שרים אמורים לאבד את ההסכמים האלה לתוכניות עבודה, השרים שמובילים את יישום ההסכמים האלה, זה אחים המוסלמים של מרוקו, זה חמאס סניף מרוקו, והדיון בתוך המפלגה הזאת, בתוך המפלגה האסלאמית במרוקו, הוא דיון מאלף, אבל זה גם שליח על התקשורת שמתייחסת לזה כאל משהו שהיא נאלצה לעשות, אנחנו נאלצנו ללכת לנורמליזציה עם ישראל, כדי לקבל הכרה האמריקאית שהסהרה היא שלנו, והיא לא שנויה במחלוקת עם חזית הפוליסריו המרקסיסטית.
לכן מבחינת מרוקו, היא לא רצה להסכם עם ישראל, אלא הסכם עם ישראל היה תמורה שהיא שילמה לאמריקנים, כדי שהאמריקנים יכירו בריבונות של, יכירו בריבונות של מרוקו על ה, על הסהרה. זה ב, זה ברמה של מרוקו. באמירויות, בגלל הכוח של MBZ, כולם מדברים על MBS, מוחמד בן סלמן, אז יש את ה, שלדעתי הוא הרבה יותר חזק, הרבה יותר חכם, למרות שהוא חולש על מדינה קצת יותר קטנה, שזה אמירות MBZ, שזה מוחמד בן זייד, לעומת MBS, שם היה קצת יותר סיכור של הסכמי השלום, בין, של הסכם אברהם בין האמירויות לבין ישראל, ועדיין זה היה הרבה יותר רק בתקשורת של אבו דאבי. בתקשורת של דובאי, שם יש 7-8 אמירויות, בתקשורת של דובאי היה קצת פחות, ובתקשורת של אל-שאריק היה קצת פחות, ובשרס אל-חמה כמעט ולא היה סיכור. לא נוח לאנשים ללכת לתהליך הזה, מבלי שזז משהו בעניין הפלסטיני. אז נכון שבנימין נתניהו מתהדר שהעיקרון של ההסכמים האלה זה שלום תמורת שלום, למרות שזה לא מדויק, כי מול האמירויות זה היה שלום תמורת סיפוח. הוא הקפיא את הסיפוח, האמירויות נתנו לו את, את ההסכם הזה, אבל היה סיכור מאוד, סיכור מאוד מאופק, די נבוך, אני חייב לומר, באמירויות וספציפית באבו דאבי, העיזו קצת יותר כדי לשדר לישראלים ולאמריקנים שאנחנו משוכנעים בתהליך הזה, אבל בבחריין היית צריך לחפש, היו ימים שהיה שר ישראלי מבקר בבחריין, והיית צריך לחפש בעמודים הפנימיים על הביקור של השר הזה, במרוקו ובסודן כנל, שוב פעם, בגלל שזה קרה מלמעלה למטה, וגם שם האנשים במצב מאוד קשה, וכמו שאנשים פה תוהים מה יוצא לנו מזה, אז גם שם תהו מה יוצא לנו מזה. עכשיו, לגבי האמירויות, הם מבינים שהם מקבלים בעל ברית חזק בכל מה שקשור לאיראן, אז זה שווה את זה. זאת אומרת, הם לא עשו את זה מאהבת אברהם, בוא נגיד את זה ככה. לגבי מרוקו זה היה גם כן, כי אנחנו קיבלנו סוף סוף הכרה בינלאומית שהסהרה שלנו, וכל מחיר תמורת הסהרה שווה לשלם אותו, כולל הסכם עם ישראל. אז ההסכם עם ישראל בגדול היה תמורה למשהו, ולא איזה תהליך, תוצר של תהליך ארוך שקרה, לקרב בין דתות, לקרב בין העמים וכו'. אם מדברים על העמים, בוא נגיד לך, 9 מיליון אנשים באמירויות, יש 1,800,000 שהם תושבי אמירויות מקוריים, ואני לא בטוח שגם 1,800,000 האלה הם מקשה אחת. נתתי לכם קצת פרספקטיבה על הדמוגרפיה בבחריין. סודן הלכה לתהליך הזה, רק ארצות הברית אמרה להם, אתם יוצאים מרשימת המדינות תומכות הטרור, רק אם תלכו לתהליך הזה. זאת אומרת, ללכת, לקחת ממשלות, מדינות, עם נבוט, עם מקל, ולגיד להם, לכו לתהליך הזה, זה אף פעם לא מוכיח את עצמו, וזה מכניס את ישראל עוד פעם למשחק, הרי מי השלטון בסודן נחלק בין הדרג הצבאי, זה שלטון משותף בין הצבא לבין האיגודים המקצועיים, החברה האזרחית. הישראלים מנהלים את הקשר בעיקר עם החלק הצבאי בשלטון, וזה מחדש שישראל, כמו ארצות הברית, תמיד תמכה במשטרים צבאיים, והייתה מעוניינת בהחלשת הדרגים האזרחיים במדינות ערב, כי בדרגים האזרחיים יש דיונים, יש איגודים, יש דעה לכאן ויש דעה לשם. לכן אני חושב שגם ההתלהבות, מדינת ישראל ברמת מדינה כן חושבת על איך היא מפיקה תועלת אסטרטגית מהסכמים. היכולת של הצבא, של המוסד, של מנגנוני הביטחון הישראלים להיות נוכחים בסודן פיזית, ברמה אסטרטגית זה משהו אדיר. אני רק אזכיר שעד לפני 4-5 שנים, סודן הייתה חלק מהציר של איראן, הנשק מאיראן הגיע איראן לסודן, מסודן למצרים, ממצרים סיני לעזה, והיום סודן היא כבר במחנה הנגדי. זאת אומרת, מבחינת האסטרטגיה המדינתית של מנהיגים וקבלת החלטות והשלכות לטווח ארוך על,
על ביטחון לאומי, ההסכם עם סודן הוא אדיר, היכולת של ישראל להיות כל כך קרובה לאיראן באמצעות, כי מה שקרה עד היום זה שאיראן קיטרה את ישראל מעזה, מלבנון ומסוריה, והיום ישראל קרובה אליה גם מהאמירויות וגם מבחריין ואולי גם מסעודיה, אז ברמת האסטרטגיה זה מדהים, ברמת הערכים של שלום זה רחוק שנות אור, זהו. תודה רבה, אלי, זה עוד יותר הדגיש לנו אולי באמת את השוני הענק בין אולי הדבר האידיאולוגי הרומנטי שמדבר על שלום ועל אחווה בין עמים, לבין המסגור הכלכלי, האינטרסנטי, הביטחוני, שהוא חשוב מן כמוהו כמובן, אבל זה מוציא קצת מהדבר הזה. אני אפנה את השאלות לקהל, מנו, את רוצה לפתוח את המיקרופון ולהגיד, או שאת רוצה שאני אקריא? בסדר גמור. ממה ששמעתי מאלי, אז ההסכמים נראים לי די שברירים. האם כך הדבר הוא, או אתה חושב שיש הסכם אסטרטגי בין המדינות שהלכו לנורמליזציה, לבין ישראל מול אולי האויב המשותף איראן? הוא גם אסטרטגי וגם שברירי, במובן הזה שהוא אסטרטגי, כן, יש פה שיתוף פעולה אסטרטגי, ביטחוני, מדיני, באמת לא יסולא בפז, מאוד חשוב, אבל הוא שברירי, כי זה מדינות שבריריות, היום יש מלך כזה, מחר יהיה מלך אחר, ואתה לא יודע, זה גם יכול להיות דרך כלל בתוך המשפחה, זה לא שזה תנועה פוליטית, באה והדיחה את המלך, זה יכול להיות האח של... של יורש העצר שמעיף אותו, ופתאום עכשיו הוא רוצה למצוא חן בעיני האנשים, אז הוא אומר, יאללה, לעזאזל ישראל והסכם עם ישראל, לכן הבעיה בהסכמים האלה, דרך אגב, זה אותו דבר עם מצרים, ההסכם עם מצרים הוא אדיר, אבל מבחינת הציבור הירדני והמצרי, לפי דעתי, אם אתה בא ומנער ירדני, ואומר לו, יש לך שנייה אחת, לזכור, יש שלום או אין שלום עם ישראל, לא בטוח שהוא יזכור שיש שלום עם ישראל, אבל זה לא מבטל את זה שברמה של מדינת ישראל והאינטרס האסטרטגי ביטחוני של מדינת ישראל, זה אחלה של דבר כשיש הסכמים כאלה, כשישראל יכולה לחלוק מידע מודיעיני עם המדינות האלה, ולקחת מהמדינות האלה מידע מודיעיני שיכול לעזור לה, אבל לטווח ארוך, כל עוד האנשים שבדרך שמתחת לאורש העצר לא ממש קשורים, לא ממש מרגישים את זה, דרך אגב, אני רוצה לפתוח סוגריים כדי לא להראות שזה רק פסימי, במרוקו יש התייחסות אחרת להסכם אצל חלקים נרחבים בציבור, אבל הם לא מתייחסים ליהודים המרוקאים כאל ישראלים, מבחינתם הם מרוקאים, זה השכנים שלהם, זה האחים שלהם, אז כן, יש איזה זיקה של נוסטלגיה שאנחנו חוזרים לקיים את היחסים הטובים שהיו עם היהודים המרוקאים, אבל היהודים המרוקאים לא מייצגים את מדינת ישראל, הם מייצגים חלק מהמרקם החברתי דמוגרפי של מרוקו, שלהרבה חלקים בחברה המרוקאית יש זיקה ויש געגוע לתקופה הזאת, רק לא יודע איך הם יגיבו, אם הם יבינו נגיד שיהדות מרוקו ברובה המוחץ מצביעה לסוג מסוים של מפלגות, ואיך זה תורם או לא תורם לתהליך השלום, איך המרוקאים האלה שבפרץ געגועים תמכו בהסכם, איך הם היו מתייחסים לדבר הזה. אני אשמח רגע להפנות לענת, שאלה נוספת בנוגע על משהו שכבר ציינת בעצם, על כך שאולי הסיקור, אני רוצה רגע להחזיר אותנו לסיקור של הסכמי אברהם, הסיקור עכשיו, את אומרת, הוא לוקה בחסר, א', האנשים על השטח לא נוגעים ולא עושים את האנשה הבסיסית הזאת שעיתונות השטח מבקשת לעשות, ושנית, גם הטכנולוגיה, אומר נואלי מהצד השני, גם מאפשרת להרבה יותר גורמים לעלות מבלי לשתף את העיתונאים, את האג'נדות שלהם, את הרעיונות שלהם. השאלה שלי, האם העידן הזה והתצורה הזאת שעיתונות פועלת בה היום,
מתחילה לו קצת לייתר את המתווך הזה שנקרא עיתונאות. אני רוצה להאמין שלא מייתרים את זה, לא בגלל שאני חוששת לגילדה המקצועית שלי, אלא משום שאני חושבת שהתיווך הזה חייב להיות מכמה טעמים. קודם כל הוא מייצר, הוא תיווך שאמור לבדוק לנו את או לברור בין הפייק לבין העובדות. והדבר השני, היא מייצרת לנו איזה סוג של היררכיה בין הדברים היותר חשובים ופחות חשובים, וגם זה נורא חשוב, כי היכולת הבלתי אמצעית הזאת של איזה בלוגר להעלות סיפורים ב, לא יודעת, באחת הפלטפורמות ולתפוס נפח של עוקבים מאוד מאוד גדול, עלולה לייצר איזשהו מצג שווא כאילו הוא מייצג איזושהי תפיסת עולם, בעוד שהוא משהו מאוד מאוד שולי בחברה שלו. זה דוגמה שהיא לא מופרכת, כי היא קורית כל הזמן, והתקשורת לפעמים נוטה ללקט מהזירה הגדולה הזאת שנקראת הרשתות החברתיות את כל הסיפורים האיזוטריים האלה, ולנפח אותם ולתת להם ממדים שהם סותרים את הממדים האמיתיים של הדבר הזה, ויש פה סכנה. ורק עיתונות אחראית שיושבת על תשתית של אתוס עיתונאי, של עובדות, של בדיקה, של הצלבת מקורות, של כל הדבר הזה שמן הסתם דיברתם עליהם, רק היא יכולה לתת את חותמת הכשרות הזאת של מה ראוי ונכון וחשוב שאנחנו נדע כאזרחים, ולא שום דבר אחר. ואנחנו בשנתיים שלוש האחרונות אנחנו מאוד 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 חשופים לאינפורמציה, פשוט אוקיינוסים נחשולים, צונאמי של אינפורמציה, ואנחנו לא תמיד יודעים מה נכון ומה לא נכון. תחשבו על כמה ידיעות אתם מקבלים שעשו forward בקבוצות וואטסאפ. רופא מבוסטון אמר שהקורונה זה חרטה, אוקיי? ואתם מעבירים את זה הלאה, כי זה נראה לכם נורא נורא רציני, וכתוב שזה רופא מבוסטון, זה לא איזה ילד שישב באשקלון וכתב איזה טקסט. אבל אף אחד מכם לא, או לא, אני לא רוצה להכליל, אבל מעטים מאיתנו מסתכלים רגע ואומרים, רגע, מאיפה זה הגיע? מאיפה שלחת לי את זה? מה המקור של הטקסט הזה? ולמה הטקסט הזה רץ בקבוצות וואטסאפ והוא לא מופיע בעיתון חשוב, באיזשהו עיתון חשוב בעולם, אמריקאי, ישראלי, צרפתי, לא משנה מה. למה מישהו לא עשה פקט צ'קינג לדבר הזה ובדק את העובדות של הדבר הזה? על מה הוא מסתמך? ואנחנו מעבירים כל יום, כל הזמן, כל מיני ידיעות כאל, ידיעות, כן? במרכאות כפולות ומכפלות, שהעיתונות לא מתייתרת, להפך. אני חושבת שהאחריות העיתונאית והמקצועיות העיתונאית, שהיא הכי old school שיש, היא נעשית חשובה יותר מאי פעם, דווקא בגלל שאנחנו חשופים לכל כך הרבה, אני לא רוצה להגיד מידע, כי לא הכל זה מידע, חלק זה ממש פייק מוחלט. אז לשאלתך. אכן, וגם צריך לציין, ושנייה אתן לך עלי, זה שבתור דיסציפלינה, העיתונות עצמה, את השנים האחרונות, כן היה איזושהי הבנה שהרבה מאוד מהמידע שמגיע מהממסד, הוא מידע שהוא אמין ברמה מאוד מאוד גבוהה. זה לא אומר שלא היה צריך להצליב אותו ולבדוק אותו, אבל ממחקרים למשל על הסכמי אוסלו, ברור היה ש-50% בערך מפריטי המידע מגיעים האנשים שנמצאים בתוך המערך של השיחות, לא שזה היה נטול אינטרסים, אבל זה היה מידע שהוא אמין, ושהוא לא נחשד בזיוף מוחלט לחלוטין, דבר שכמובן במיוחד בשנים האחרונות התערער בצורה מאוד קיצונית באדיבות חלק ממנהיגי העולם. אלי? אני רק רוצה להגיד, נגיד, בהתקיים עם האמירויות לגבי השאלה אם זה מייתר את התקשורת, החשיפה של נחום ברנע על ה-F-35 היא רק מוכיחה, ונחום ברנע לא משתייך לאיזה, לא לטלוויזיה ולא לאינטרנט, הוא משייך לפרינט, שזה נתפס הכי ארכאי, ועדיין הוא הביא את החשיפה הזאת, והעלה את הנושא הזה. אין ספק שמי שהדליף לנחום ברנע זה מישהו ממדינת ישראל, מממשלת ישראל, שרצה קצת לקעקע את ההתהדרות של בנימין נתניהו בהסכם הזה שהוא חסר תקדים, ושהוא רק שלום תמורת שלום. אז גם בכל עידן הטכנולוגיה, והפייסבוק והסושל מדיה, הסיפור הזה הגיע מכלי תקשורת קלאסי, מכלי תקשורת קונבנציונלי, ודווקא בתוך
המגוון הזה של כלי התקשורת, הוא הגיע דווקא מהפרינט, שכדי להגיד שגם בעידן של סושיאל מדיה וגם בעידן שזה, כתב כשהוא כתב טוב ולא משנה אם הוא נמצא בפרינט או במקום אחר, הוא ידע להגיע למידע הזה, ואני מאוד אהבתי את העובדה שזה הגיע מנחום ברנע ומעיתון מודפס, ולא מכלי תקשורת אחר, כי זה הרגיש לי שיש עדיין בדרך של מקבלי ההחלטות, אני לא נכנס עכשיו לזה שלמי שהדליף את הסיפור היה אינטרס מובהק להדליף את זה, אבל המקצוע שלנו זה אתה ניזון מהמדליפים, אבל זה הוכחה שלא משנה כמה שינויים ומטמורפוזות עוברת התקשורת, כשיש עיתונאי נחשב שהוא עושה את העבודה שלו נאמנה, מידע יזרום אליו. תומס פרידמן לא מת על האינטרנט, ועדיין הוא נחשב, והוא יושב וכותב בניו יורק טיימס, אז נכון שזה עולה גם במהדורה האלקטרונית שלנו, אבל הוא חבר מערכת של עיתון מודפס, זאת אומרת, קשה לדבר על זה שהתהליכים הטכנולוגיים ייתרו את המקצוע של העיתונות, אנחנו רואים שעדיין השמות הגדולים הם של עיתונאים, שהם עדיין נמנים על הדור הישן, ואני לא מנסה להציל באמת, כמו שאמרה ענת, להגיד שיש לנו עוד רזון דט, עוד זכות קיום, אבל עבודה עיתונאית של לבדוק ולבדוק עוד פעם, אתה יכול לעלות בסושיאל מדיה כל מה שאתה רוצה, אתה יודע, אז אתה לא יכול לעלות שום דבר במהדורה, אם קיבלת תגובה מהצד השני, והסיפור של ה-F-35 עם כל הניסיון של להגיד יש פה משהו אדיר וגדול, הוכיח שהתקשורת חיה ובועטת ועדיין יש לה תפקיד, והתפקיד שלה הוא לא רק להתלהב מעוד מגדל בין 800 מטר בדובאי, אלא מדברים קטנים שקשורים לעבודה היומיומית של עיתונאי. תודה רבה לכם, נגמר לנו הזמן כל כך מהר, ואני שמח שגם סיימנו בטון שבא ואומר את החשיבות האדירה שיש עדיין לעיתונאות ולפאקט צ'קינג, לבדיקת עובדות קלאסית של פעם, דבר שלפעמים נראה לנו בנאלי ולא מובן מאליו, אבל זה אחד מהדברים שאנחנו נתמודד איתם יותר ויותר בשנים הקרובות וכן הלאה. מילת סיכום ענת? אל תוותרו על עיתונות ממוסדת, אל תוותרו על בדיקת עובדות, אל תוותרו על העובדות, אל תוותרו על הדברים, אל תלכו למחוזות המרג'ינליים ולפעמים הזויים, ותתמכו גם בעיתונות עצמאית, כי לפעמים היא עושה עבודה פי אלף יותר טובה מאשר העיתונות הממוסדת, שלדעתי הלכה למקומות מאוד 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 פופוליסטיים, בהרבה מובנים, בוודאי בהקשרים של הסכסוך שלנו. אני רוצה ממש להודות לכם, ענת סרגוסטי ואלי וואקד, תודה רבה לכם שחלקתם איתנו את הדברים הללו.